מוזיקה היא הרבה יותר מתחום תרבותי או בידורי, הרבה יותר מצלילים ותווים. עבור מי שחי את זה, מוזיקה היא באמת כל החיים. ומי שחי מוזיקה וגם שואף להתעמק בה, לשלוט בה, להתמקצע, צריך לפגוש את יהודה כהן, המנהל המקצועי של בית הספר למוזיקה בקריה האקדמית אונו. יהודה, אפשר בכלל לדבר על מוזיקה במילים? כן, למרות שמוזיקה יכולה להעביר תחושות והרגשות גם בלי מילים, אבל זה נכון לגבי מישהו שמאזין למוזיקה. איזה מין מוסד הוא בית הספר למוזיקה? לקחנו על עצמנו להעביר את המסר שבוגרים שלנו משתלבים בתעשייה, ואנחנו רואים בסיסמה שמוזיקה זה מקצוע לחיים כסיסמה מובילה. מי מתאים ללמוד לתואר ראשון במוזיקה ומה נדרש ממנו כדי להתקבל? אנחנו בודקים את היכולת המוזיקלית הבסיסית, שזה אומר שמיעה מוזיקלית, יכולת ריתמית, הרמונית, ובנוסף לזה אנחנו גם בודקים את הידע התיאורטי הבסיסי. איזה תחומים מקיפים הלימודים? הדבר הראשון זה המיומנות התיאורטית. החלק השני זה המוזיקה שהחבר'ה הצעירים שומעים ביום יום, ולכן ג'אז, פופ ורוק זה חלק בתוכנית הלימודים. מערך שלישי בתוך התוכנית זה לימודי טכנולוגיה ומוזיקה. הנדבך הרביעי זה חינוך וגישות הוראה במוזיקה. יש אצלנו כיתות אומן היום עם טובי המוזיקאים, מתי כספי ועברי לידר ושלומי שבן ודנה ברגר ורבים אחרים, קושרים את הסטודנטים באופן ישיר למה מתרחש בתעשייה ביום יום. אילו אמצעים אתם מעמידים לרשות הסטודנטים? אנחנו מעמידים לסטודנטים אולפני הקלטות, חדרי עריכה במוזיקה, חדרי מחשבים, יש לנו אולם הופעות, כשהעיקרון המוביל זה שבכל הפסיליטיז האלה הסטודנטים יכולים לקחת חלק מעבר ללימודים התיאורטיים. יהודה, כמה זמן נמשכים הלימודים לקראת התואר הראשון במוזיקה ומה היקף הלימודים השבועי הנדרש? הלימודים לתואר נמשכים 4 שנים. ובעצם מה שאנחנו מצפים מסטודנט שיהיה כ4 ימים במערך הלימודים אצלנו, 3 ימים למקצועות התיאורטיים, יום אחד למקצועות מעשיים. אז למדנו שמוזיקה היא בהחלט עניין של כישרון ושל השראה, אבל לא פחות מזה, היא מבוססת על ידע, השכלה ומיומנות. ושאין גבול למה שאפשר ללמוד לגביה.